אנשי תעשייה אווירית הם חלק אינטגרלי מהטייסת, וזה אני חושב העיקר הכוח שלנו. יש אנשים רבים שהם אנשי תעשייה אווירית, שהם משרתים מילואים פעילים אצלנו בטייסת. אנחנו בעצם מרגישים את תעשייה אווירית כולה מאחורינו וביחד איתנו. אנחנו מטיסים שנים רבות את המלטים של תעשייה אווירית. גאווה גדולה גם להיות לובש מדהים ומקביל להיות עובד תעשייה אווירית, שמצליח להילחם גם מהכיוון השני ולתרום למאמץ המלחמתי. ציונות מאוד גדולה. ועם תשוקה מאוד אמיתית לעשות הכי טוב שאפשר ביחד, אנחנו מגיעים בזכות זה להישגים מדהימים.